say goodbye and I say hello. Hello, hello. I don't know why you say goodbye, I say hello. Hello, hello. I don't know why you say goodbye, I say hello. Whoa, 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 whoa. Do you say ערב טוב לכולם, אני שמח על הזכות שניתנה לי להיות שותף לערב זה, ואני מודה מקרב לב למנצחת דליה שהזמינה אותי. והמנהלת המוזיקלית כמובן. פתחנו עם Imagine, שזה הלהיט הגדול ביותר של ג'ון לנון מאז פירוק הביטלס, השיר הוא משנת 1971, והמשכנו עם Hello Goodbye, מתוך מסע הקסם המסתורי, Magical Mystery Tour, שיר של פול מקארטני. ואנחנו נמשיך עם שיר ילדים שג'ון לנון ופול מקארטני כתבו בשביל רינגו סטאר, צוללת צהובה, Yellow Submarine. השיר נכלל בהתחלה באלבום Revolver שיצא בשנת 66, ולאחר מכן זה הפך גם לסרט מצויר. רוב הסרט לא רואים את הביטלס, חוץ מלקראת הסוף, שבמשך דקה, דקה וחצי, אפשר לראות אותם. אז בואו נשמע את צוללת צהובה. Thank you.
אנחנו עדיין נשארים בסרט של אלה צהובה, ומתוך הפסקול, שיר שנקרא All Together Now, ואם שמתם לב, יש גם שילוב של מילים עבריות לצד המילים המקוריות. All Together Now זה שיר הוא אחריי, ששרה בזמנו חווה אלברשטיין. נשמע את All Together Now. נכון, אבל לפני שנשמע את All Together Now, אני רוצה לספר לכם למה בכלל עלה לי הרעיון הזה. לפני ימי הקורונה, ישבתי יום אחד באוטו, כמו שאני עושה הרבה, שאני מחכה לילדים שלי שהם בחוגים, אתם מכירים את זה? איך אני אומרת, אני נהגת מרוצים. אני נהגת, הילדים מרוצים. ואז ישבתי, ולמזלי הייתה איזו תוכנית רדיו מאוד מעניינת על שירי הביטלס, והשמיעו שם גרסאות של שירי ביטלס בעברית, שעד אז, חוץ מאריק איינשטיין פה ושם, לא הכרתי את כל, את כל הגרסאות הנוספות. זה סקרן אותי, מיד הוצאתי דף, התחלתי לרשום, פניתי לשמוליק, שמוליק דה פילוסוף, שהוא במקרה הגיס שלי גם. ושמוליק הוא מבחינתי הוויקיפדיה, האנציקלופדיה למוזיקה, הוא יודע הכל. והוא ישר אמר לי, טוב, תרשמי, יש את השיר הזה והזה, משנת זה וזה וזה, והוא ביצע זה. בקיצור, נתן לי רשימת שירים לכל התוכנית שלנו להיום. ואז קרתה הקורונה והכל, אז זה נדחה ונדחה ונדחה. אז מה שאתם רואים היום על הבמה זה קונצרט שמתבשל על אש קטנה כבר כמה שנים, ואני מקווה שתהנו. אז המנחה והמצופף שמולי. בבקשה, יוני אפרטי. בצנתר ימין הציג. Thank you.
השיר הבא הוא Let It Be של פול מקרטני, ועל סמך השיר הזה נעמי שמר כתבה את לו יהי לפי המנגינה של Let It Be. רק אחרי שבעלה של נעמי שמר שמע את התוצאה הסופית, הוא אמר שראוי שתהיה מנגינה מקורית לשיר הזה ולא שיר של הביטלס, אבל בסופו של דבר עכשיו תשמעו את השילוב גם של Let It Be המקורי וגם של לו יהי, איך שזה משתלב ביחד. הבלדה על ג'ון ויוקו כרגע, נכון? כן, זה שיתוף הפעולה אחד האחרונים בין ג'ון לפול בשנת 1969, ובהקלטה המקורית רק ג'ון ופול משתתפים, לא ג'ורג' ולא רינגו. פול מנגן בתופים ובבס, ג'ון
שר כמובן את הסולו עם הגיטרות. וכמובן, יחד עם זה יש את הגרסה העברית של אריק איינשטיין, שמספר על כל החבורת לול ועל החיים המשותפים שלהם ביחד. אז נשמע את הבלדה על ג'ון ויוקו. אוקיי, עכשיו זה... אנחנו עוברים ל... I will. I will, don't let me down, the blackbird. I will, מתוך האלבום הלבן הכפול, שיר של פול מקארטני. How long I've loved you
Don't Let Me Down, סולן ג'ון לנון. זה היה שיר פחות או יותר בזמן הגירושים שלו עם סינתיה, והקשר שהיה לו עם יוקו, אז זה היה מושפע מהמצב שבו הוא הרגיש באותה תקופה. Don't Let Me Down. Blackbird, ציפור שחורה, גם שיר מתוך האלבום הלבן הכפול, וגם זה שיר שבמקור שר פול מקארטני. והגענו בשעה טובה להי ג'וד,
השיר הארוך ביותר שהגיע למקום הראשון במצעד האנגלי, יותר משמונה דקות, זה בעצם שיר עידוד שפול כתב לבן של ג'ון לנון ג'וליאן, כי זה היה תקופת הגירושים של ג'ון, וזה היה הכינוי שהוא קרא לו, ג'וד, והשיר הזה ממש צעד במצעדים ישר למקום הראשון, ושעה שם זמן רב. אז נשמע את היי ג'וד. Bye.
השיר הבא, A Ticket Ride, מתוך פסקול הסרט Help, 1965. In My Life של ג'ון לנון, רוסולן, מתוך רבר סול, סוף שנת 1965. אני אספר לכם בינתיים שבעשירי לאוגוסט, חלק
חלק ניכר מההרכב הקולי לשיר בגיל ואנוכי, ביחד עם הפסנתרן שלנו אסף חורי. נטוס לבולגריה, לשיר, לשמוע קצת שירה בולגרית ולטייל וגם לשיר בעצמנו שם להופיע בפסטיבל מקהלות. זה השיר שהחל את הבטלמניה סוף שנת 63, ודווקא אז כשארצות הברית הייתה באלם מרצח קנדי, אז הביטלס הגיעו למופע אצל אד סליבן, שזה היה התוכנית המיוחדת שכל האומנים רצו להגיע מאלוויס ועד לכל האומנים האחרים, ושם הם גם שרו את השיר הזה, וזה החל את הבטלמניה, שזה טירוף החיפושיות, מסוף 63 עד אמצע 66. I wanna hold your hand.
זה שיר שפול מקרטני כתב באלבום סארג'נט פפר משנת 1967, אז הוא היה בן 25, ומאז שהוא הגיע לגיל 64 כבר חלפו 17 שנים, הוא כבר בן 81. השיר הבא, אחד השירים הכי מזוהים בקריירה של פול מקרטני, שיר שהוא כתב לבדו, ובהקלטה המקורית שזה יצא באלבום הלפ, רק הוא משתתף עם רביעיית מיתרים. ג'ורג', ג'ון ורינגו לא משתפים את הפעולה בשיר הזה. השיר הוא כמובן Yesterday, שיר שזכה להמון המון גרסאות מכל העולם. אפשר לומר שמאות ביצועים יש לשיר הזה. אז נשמע את Yesterday. Thank you.
yesterday. שכחתי לומר שבפוקס, ממש במקרה, אתמול היה יום הביטלס הבינלאומי. לא תכננתי את זה. ואתמול היה יום הביטלס הבינלאומי, אין לי קשר לזה, זה לא אני קבעתי. אבל יצא לנו טוב. מה? אני לא בטוחה שבגלל זה זה נקבע. כן? אוקיי. 18 ליוני 1942. תודה, אנציקלופדיה. כן, הבלדי הובלדה מתוך האלבום הלבן הכפול, שיר שג'ון לנון לא רצה שייכנס לאלבום הזה, אבל פול התעקש, וגם לשיר הזה יש גרסה עברית של אריק איינשטיין, שהוא מאוד אהב את השיר הזה גם. Oh,
מג'יק לפני סיום. שמונה בנות מתוקות נפרדות מהמקהלה השנה ומתקדמות למקהלה הבוגרת. כל אחת מהן היא אוצר שאני בשמחה נפרדת במרכאות מכן. איפה כולם? אני רוצה לברך אתכם, אתכם בהצלחה. אני בטוחה שכולכם תצליחו במקהלה הבוגרת, ואתם תראו אותי גם שם פעמיים בשבוע, לא תגעי. מקבלות ממני תעודה, יובל. ואנחנו בכיתה ז' ואנחנו עוברות למקהלה הבוגרת. רצינו להגיד תודה רבה לדליה וינינה, וזה הרגע למחוא כפיים. הן ליוו אותנו כל השנים האלה, ובאמת הן היו מדהימות. רצינו להגיד תודה רבה על הדרך המקדימה. באמת אני הגעתי לפה וגיליתי דברים חדשים על עצמי ומצאתי פה חברות לחיים. באמת, ודליה, את לא תשכחי מאיתנו, ואנחנו נמשיך להציק לך גם במקהלה הבוגרת. אני מבטיחה. ותודה רבה. מהחבורה הנפלאה הזאת שנקראת לשיר בגיל, ואנחנו אסירי ואסירות תודה לדליה ולאסף על העבודה נהדרת כל יום ראשון בערב, פגישה נהדרת, מרחיבת אופקים ומהנה, והם סובלים את כל הזיופים ואת כל הכיתורים ואת כל ה... בקיצור, דליה היא הגננת גם שלנו. אז הרבה הרבה תודה לדליה ולאסף.